כבוד נשיא האקדמיה, חברי האקדמיה, קהל נכבד. בדקות הקרובות אני מבקשת להראות בקצרה את קצה של תופעה רחבת היקף שאני מתחקה אחריה כבר שנים רבות, הקשורה לתרומת חקר הפיוטים לשחזור מסורות מדרש. ספרות המדרש כוללת חומר רב ומגוון ויצירתה נמשכה במשך יותר מאלף שנים ואולי אף נמשכת עד היום. המחקר הגיע להישגים משמעותיים בכל הנוגע לתיארוך קובצי מדרשים מן העת העתיקה ומימי הביניים, אבל דרשות רבות לא זכו להיכלל בקבצים שהגיעו לידינו ועבדו במרוצת השנים, וגם תיארוכן של מסורות מדרש פרטיות הוא מלאכה קשה. מסורות עתיקות מאוד לא שרדו אלא במקורות מאוחרים, ולעיתים קרובות אין כל דרך לקבוע את גילן ומוצאן. בנקודה זו עשויים הפיוטים לעזור. אדגים זאת, לכבוד היום, מתוך פיוטים לחנוכה. במוקד העיון היום תעמוד קרובה, כלומר פיוט לתפילת עמידה לחנוכה, של גדול פייטני ארץ ישראל הקדומים בשלהי העת העתיקה, רבי אלעזר ורבי קיליר, בין המאה השישית והשביעית, המכונה בפי העם הקליר, ואתמקד בכינויים שבהם הוא כינה את היוונים. לשון הפיוטים היא לשון חידות רמזנית, ופייטנים קדומים כמעט לא הזכירו אישים, עצמים או אומות בשמם, ותחת זאת כינו אותם בכינויים. כך דרך משל בפיוט הידוע לחנוכה מעוז צור, שנתחבר באשכנז ככל הנראה במחצית השנייה של המאה ה-12, מכנה הפייטן את הקדוש ברוך הוא מעוז צור ישועתי, את המקדש בית תפילתי, והאויב מכונה צר המנבח. אבל במפתיע מזכיר בו הפייטן המאוחר את היוונים במפורש ולא בכינוי, ואת החשמונאים ברמז גלוי לשמם, יוונים נקבצו עליי אזי בימי חשמנים. אלעזר ברבי קיליר לא הזכיר בקרובה שלו את היוונים במפורש, וחלק גדול מהכינויים שבחר להם נסמכים על אגדה קדומה, על ארבע מלכויות שהשלטון בארץ ישראל ניתן להן עד לביאת המשיח: בבל, מדי, יוון ואדום, המזוהה עם רומי ביזנטיון ובהרחבה עם הנצרות כולה. יסוד האגדה כבר בחזיונות שבספר דניאל, והתפתחה מאוד בספרות המדרש. אגדת ארבע המלכויות עומדת גם בבסיסו של הפיוט מעוז צור ישועתי שהזכרתי, המתאר את גלות מצרים, ואחריה את יתר ארבע המלכויות, בתנאי ששרים את כל הבתים. בספרות המדרש שכיחות מאוד דרשות הנוטלות רביעיות מן המקרא, ודורשות אותן כסמל לארבע המלכויות, כגון ארבעת הנערות היוצאים מעדן, גיחון, פישון, חידקל ופרט, או ארבעת בעלי החיים האסורים באכילה משום שאין להם אלא סימן טהורה אחד, גמל, שפן, ארנבת וחזיר. הקילירי נוטל את כינוייו ליוונים מדרשות אלה. כך דרך משל הוא פותח את הסיפור בהכרזה בעמוד חידקל בניבו חד וקל, תוך רמז ברור למדרש, ושם הנהר השלישי חידקל זו יוון שהייתה חדה וקלה בגזרותיה. בהמשך הוא מספר שגרה העלת ארנבת על פי הדרשה, ואת הארנבת זו יוון, כי מעלת גרה היא שגררה מלכות אחריה. וכך הוא מכנה את יוון פעם אחר פעם בכינויים הרומזים לתיאורי המלכויות בדניאל או למדרשים העוסקים בארבע המלכויות. בהקשר זה מפתיעות השורות הבאות: מעת צג צפיר העיזים חלו ילקים פנים מעיזים ויציצו כל לועזים להכחיד גזי עזים. האמון על לשון החידות הפייטנית ובקי במקרא ידע לפרש שורות אלה בנקל. צג משמעו עמד. צפיר העיזים בדניאל מסמל את מלכות יוון, ונאמר כאן איפה משעה שהופיעה מלכות יוון. אדלג לרגע על השורה השנייה ואסביר את ההמשך. לועזים הם היוונים שצצו בארץ, הם באו להכחיד את ישראל, המכונים גזי עזים, כלומר אלה שעברו, מלשון נגוזו ועבר, כן, גזו את המים העזים של ים סוף. גזי עזים, ישראל עוברי ים סוף. כן, זו השפה שאני מתמודדת איתה יום יום.
אבל מה נאמר בשורה השנייה? היא הדבר שמעניין אותי. על פי ההקשר של אותם עזי פנים, ברור שהילקים הם שוב היוונים. אבל מדוע מכונים היוונים ילקים? מדרשי חז"ל הידועים אינם מבהירים זאת. האם כאן, יש כאן מטאפורה יפה של רבי אלעזר ברבי קיליר שתיאר את היוונים כערבה המתפשט בארץ ומחלה את יבוליה? או שמה מסתתרת בכינוי דרשה שאיננו מכירים? בחינה של פיוטים נוספים לחנוכה מעלה שדווקא הילק ולא כל סוג אחר של הרבה מופיע כדימוי ליוונים, גם בפיוט נוסף לחנוכה של רבי אלעזר ברבי קיליר עצמו המספר גברו ופשטו כילק, כאן חשבנו שזה דימוי אבל זה כנראה לא מקרה, והוא מופיע ככינוי ליוונים אצל פייטן נוסף, הפעם פייטן איטלקי בן המאה העשירית, רבי שלמה הבבלי, שאומר טסו חרגולי ילק זמוראי הבקק והבלק. הבקק והבלק הוא מלשון בוקה ומבולקה, זה כתוב בתנ״ך, שעניינם שממה, כלומר החרגולים המכונים ילק הם היוונים באו להשחית ולהחריט את ישראל המשולים לזמורות הנשארות שוממות בעקבות נחילי הערבה המחלים בהם כל ירק. אבל העובדה שגם בפיוטים אלו נבחר דווקא הילק מחשידה גם את הילקים בפיוט הראשון שראינו ככינוי שנבחר בכוונת מכוון. חידת הילקים הטרידה אותי במשך שנים רבות, והיא נפטרה לא על ידי, אבל מי שפתר אותה לא ידע שפתר אותה, כי לא ידע את החידה, כאשר התפרסם לפני קצת פחות מ-20 שנה פירוש אנונימי מן הגניזה בערבית יהודית לפסוקים הראשונים של ספר יואל, ובו דרשה בלתי ידועה על ארבעה מלכויות. הפרשן סוקר סמלים שונים של ארבעה מלכויות, הוא מתמקד בפתיחת ספר יואל ואומר על פי תרגומן העברי של המהדירות מאיר הפוליאק וקרינה שלם, ואילו בזה הפרק כינה אותן את המלכויות באמצעות הארבה וסוגי הילק, והראה יפה כי הארבה אכל את הנותר משארית הגזם, והילק אכל את הנותר משארית הארבה, והחסיל אכל את הנותר משארית הילק. הפסוק שביסוד הדרשה הוא הכתוב ביואל א' פסוק ד', יתר הגזם אכל הארבה, ויתר הארבה אכל החסיל, ויתר הילק, סליחה, ויתר הארבה אכל הילק, ויתר הילק אכל החסיל. ארבעת מיני הארבה הנזכרים בו, גזם, ארבה, ילק וחסיל, נדרשים כנגד ארבעה מלכויות, בבל, מדי, יוון ואדום. אם כך, הסוג השלישי הילק מסמל את המלכות השלישית, יוון. מרגע שעניין זה הובן, התברר שהוא כבר נרמז במדרש המאוחר סדר אליהו רבה, ושילמתי לכם את השנים אשר אכל הארבה, הילק והחסיל והגזם. אלו ארבע מלכויות שנשתעבדו בהן בישראל. אלא שבפסוק הזה, הילק אינו השלישי, וברור שהרמז בפיוט הוא לפסוק שבראש ספר יואל. הפתרון למילה ילקים אינו אלא קצה של תופעה רחבת היקף. הפיוטים עשויים לשמר מסורות מדרש שאין להן זכר בספרות חז"ל כפי שהגיעה לידינו, והם מוכיחים שעולם הדרשות היה עשיר ומגוון יותר ממה שמתגלה בקובצי המדרשים שלפנינו. בחלק מהמקרים מדובר במסורות מדרש שניתנות לשחזור מתוך הפיוטים ואין להן מקבילות במקורות אחרים. במקרה שלפנינו, שבו התגלתה הדרשה העבודה אצל הפרשן המאוחר, מאפשר הפיוט להקדים את תיארוכה. הופעת הכינוי ילקים לבני יוון בפיוט הקילירי כמה מאות שנים לפני הפירוש בערבית יהודית מן הגניזה, יש בה כדי להעיד שמדובר במסורת מדרשית הרבה יותר עתיקה, כנראה מן התקופה הקלאסית של מדרשי ארץ ישראל, מסורת שעבדה ולא נותר לה מחוץ לפיוטים אלא מקור מאוחר, אך היא הייתה ידועה לא רק בארץ ישראל בימי הקילירי אלא גם באיטליה במאה העשירית ימי רבי שלמה הבבלי, וכמסורת קדומה היא הגיעה גם לידי הפרשן האנונימי שדבריו שרדו בגניזה. הפירוש המאוחר מבהיר אפוא את מקורו האבוד של הפיוט הקילירי, ובה בעת הפיוט מעיד על קדמות המסורות שבפירוש המאוחר. זיהוי מסורות מדרשיות עבדות, או כמו במקרה שלפנינו מסורות העולות במקורות מאוחרים והפיוטים מאפשרים להקדים את זמנן במאות שנים, כרוך לעתים בלבטים. כיצד נוכיח שאכן עמדה מסורת מדרשית עתיקה לפני הפייטן, ולא הוא שיצר אותה? מובן שלא בכל מקרה תהיה לנו תשובה ברורה. דוגמה למסורת שבהוצאה טרם נתברר, גם היא לחנוכה, היא שהחשמונאים היו בין משמר עימר, יש 24 משמרות כהונה, שמותיהן נסגרים בדברי הימים א',
אבל המסורת הזאת על משמר אימר חוזרת שוב ושוב בפיוטים, שוב בקרובה הקילירית שדיברנו עליה, ויאורו פרחי אימר, ובפירוט קליט ריחר לחנוכה, ריצצו פרחי אימר, ובברכת המזון מפויטת לחנוכה שוב של רבי אלעזר ברבי קיליר, איילת פרחי אימר, לרצץ ראש נמר, ובדומה אצל פייטנים נוספים. זאת בניגוד לספר מכבים המשייכת בין חשמונאי למשמר אחר, משמר יהו יריב. מה מקור המסורת הזאת המתועדת רק בפיוטים? האם דרשן יצר משחק מילים בין היוונים לבין יבנית? הוא מקום מגוריהם של בני משמר אימר על בי ברית הקדומה? ואולי אמר שבני יבנית ניצחו את היוונים כשהוא התכוון בכלל לכלל הכהנים, בני הכהנים, אבל שומעיו הבינו שמדובר דווקא במשמר אימר? זו כמובן השערה בלבד ותשובה ממשית לשאלה עדיין אין בידינו. ממרוצת השנים ניסיתי לפתח כלים המאפשרים לזהות סממנים ייחודיים לדרשות שיצרו הפייטנים עצמם מצד אחד, וכלים המלמדים בבירור שהפייטנים רומזים למסורות קדומות, עלומות, מצד שני. מחמת קוצר הזמן הוא אוכל לפרט כאן יותר. ניסיתי בעיקר להמחיש איך מסורות מדרש עתיקות עוברות מדור לדור במעין זרמים תת-קרקעיים של תורה שבעל פה, עד שהן מתגלות לפתע על פני השטח, לעתים בפיוטים ולעתים בחיבורים אחרים, כמו הפירוש האנונימי בערבית יהודית. חקר הפיוט אינו עומד איפה לעצמו, הוא זורע אור על עולמות עשירים של מסורות מדרש עתיקות, ואפילו מילה אחת מתוך פיוט, במקרה הזה ילקים, עשויה לפתוח פתח לעיון מפרה. תודה.